שלום לצופים היקרים, ואנחנו בתוכנית נוספת ובזווית אחרת, ושוב אני תמיד אוהבת להראות זווית אחרת על אנשים, זווית אחרת על החיים, כמה חשוב אחרי שאנחנו עוברים משברים לדעת לבחור נכון, ולא משנה מה קורה, ואנחנו חיים בתוך השלב הזה של מה שאנחנו חווים, זה לא מספיק, חשוב לנו גם לדעת לעשות את הצעד, לקראת, לא להישאר במקום, אלא לעשות משהו לקראת, לשנות משהו בחיים. כל צעד הכי קטן יכול להשפיע בגדול על החיים שלנו. איתי באולפן היום איריס לונדון, חברה יקרה, יוצרת, זמרת, כל כך כיף לי להריח אותך. כל כך כיף להיות פה. בואי נתחיל. אני אספר לך על השיר שבעצם הוא המוטו לכל מה שאני עושה. זה היה שכבר כמעט רציתי לזרוק את הכל, ולאט שקעתי כמו חול לתוך ים עמוק, ואת אמרת לי, תקשיבי לקצב הלב, ואז תוכלי לנשום וגם לחלום רחוק, רק אם תקשיבי בשקט לרחש הלב. כל מה שמר יותר מתוק, רק להקשיב ללב, רק להקשיב ללב, רק להקשיב ללב, רק להקשיב ללב. זה כמובן שיר יותר ארוך, אבל טעימה כזאת. איריס לונדון, את גם מנטורית, גם יוצרת, זמרת יוצרת, אבל תראי, אמרת הכל בכמה משפטים הכי קטנים, אמרת את הכל. נכון. אז בוא נדבר על זה. מה צריך לעשות? רק להקשיב ללב? רק להקשיב ללב, כן. ובעצם זה בא מאיזשהו מקום אחר, ממקום שהיית במקום אחר, והבנת אותך לעבור איזשהו דרך לתהליך. נכון, וגם להגיד לך שזה לא פשוט להקשיב ללב שלך. יש מסביבנו כל כך הרבה קולות, וכל כך הרבה עצות, וכל כך הרבה אנשים שיודעים מה נכון, ומה טוב, במיוחד בימים האלה של הרשתות החברתיות, וכל אחד... כל כך הרבה בלבול ורעשי רקע. כל כך הרבה בלבול ורעשים, ואיך אתה באמת מקשיב למה שאתה רוצה, למה שבעצם נועדת להיות, למה שנועדת לעשות. מאוד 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 מבלבל, והדרך היא באמת איך לעשות את זה, ולעשות את זה זה להרגיש, להרגיש מה עושה לנו טוב, מה מדבר אלינו, מה משמח אבל אותנו. אבל איך זה בא אלייך, התובנה הכל כך מדהימה הזאת? כי בדרך כלל אנשים חווים משהו, איזשהו משהו שמגיע אליהם ואומר, הנה, אולי הייתי צריך פה להבין משהו. אז, קרה משהו בחיים שגרם לך לדעת? אז אצלי זה פשוט... היה בתהליך מאוד מאוד איתי. אני למדתי משפטים, התחתנתי, ילדות. בעצם עורכת דין? עורכת דין לגמרי. 6 שנים הייתי עורכת דין, אחר כך הייתי בכל מיני תפקידי ניהול, בארגונים גדולים, קטנים, חברתיים, עסקיים. ובאיזשהו רגע בחיים שלי התחלתי לשיר, ופתאום הבנתי שזה זה. התחברת ללב. התחברתי ללב, וגם כשאני אומרת, אני מעבירה להם סדנאות, אני אומרת לנשים, שדרך מאוד מאוד טובה לדעת מה זה הדבר הזה שלך, זה להיזכר מה אהבת לעשות בילדות. בילדות יש משהו מאוד מאוד שאנחנו עושים בטבעיות, בלי שיפוטיות, בלי להגיד מה חושבים עלינו, ואם זה מספיק טוב, אם זה לא מספיק טוב, אם אני יכולה להתפרנס מזה, אם אני לא יכולה להתפרנס מזה. פשוט משהו שמאוד מאוד נהננו לעשות בילדות, זה הרבה פעמים מרמז על מה שבא לנו הכי טבעי והכי נכון לנו, למי שאנחנו. אז זה הצעד שאת מדברת עליו, שזה לא מספיק לשמוע על כל השרקע, צריך לדעת לנטרל. לנטרל. להיות ממוקדים, להקשיב לעצמך. להרגיש, להרגיש. ואז לעשות את מה שאתה אוהב. כן, לנסות, לנסות ולצאת לדרך. זה דרך לא פשוטה, זה נשמע מאוד נחמד ולשיר, אבל זה דרך לא פשוטה של... כשאני גיליתי את הרצון שלי לשיר בגיל 40, לא היה לי מושג, שרתי זוועות באמת, היה הופעה אחת ששרתי אף סולם, אף שיר לא היה בסולם, זאת אומרת זה היה משהו, לא היה לי ניסיון לעמוד על במה, לא ידעתי איך לכתוב שירים, ולאט לאט, אבל ידעתי, הרגשתי שזה מה שאני רוצה לעשות. ידעת מה את רוצה? הרגשתי מה אני רוצה. זה נכון יותר להגיד, הרגשתי מה שאני רוצה. הרגשתי. כי הרגשתי זה, נכון. ובאמת כמה חשוב שנדע להרגיש, להרגיש ולעשות את מה שאנחנו רוצות. נכון, ולא לשמוע, מתאים לך להיות עורכת דין, מתאים לך להיות מנהלת, מתאים לך להיות בפוליטיקה, כל מיני רעשים שבעצם חשבו מה נכון לי. ולהרגיש מה אני עושה, ואיך לעשות את זה, זה כבר שאלה. כל אחד ביכולות שלו, בזמן שלו, בכסף שלו, במצב שלו בחיים, אבל להכניס את הדבר הזה לחיים שלך, את הדבר הזה שהוא אתה, שהוא שלך. זה הצעד שאת מדברת עליו? זה הצעד. שלא מספיק שיש לך את הנתונים ואת כל החומר שיש לך, נכון. אלא לדעת להמחיש אותו, ואיך להמחיש, איך... להעיז לעשות את הצעד. להעיז לעשות את הצעד ולגרום לדבר הזה לקרות בחיים שלך. לאט, מהר, כל אחד בכסף שלו, אבל שהוא יהיה נוכח ותהיה מחויב לו כמו לילד שלך, כמו להורים שלך, כמו לבן זוג שלך.
להיות מחויב לעצמנו. את קוראת לעצמך מנטורית להגשמת חלומות. אני מקווה שאני כזאת. לזאת הדרך, זה בעצם הדרך. נכון. אם אנחנו רוצים להגשים את החלומות שלנו, מה אנחנו צריכים בעצם? מה שאנחנו רוצים קודם כל זה לדעת במה החלום שלנו. אני עושה עם סדנאות, יש לי עסק שקוראים לו המקום ממנו צומחות הכנפיים, אני עושה שם סדנאות, גם ליווי אישי וגם הרצאות על הדבר הזה של הגשמת חלומות, ואני אבדיל אותו נגיד מיובל אברמוביץ' שגם מדבר על הגשמת חלומות, שתעשה רשימה של כל מיני דברים שאתה רוצה לעשות, שזה דברים מקסימים והכל. פה אני מדברת על איזושהי דרך, זאת אומרת לצאת לאיזושהי דרך ולגדול בתוכה ולצמוח בתוכה. מה זה הדרך הזאת? כל אחד והדרך שלו, כל אחד... את מלמדת בעצם, נותנת כלים? אני לומדת כלים גם למצוא, גם למצוא את הדבר שלך. איך מוצאים? איך יודעים? הרבה אנשים מגיעות אומרות, רובנו לא יודעים בעצם. רובנו לא יודעים. אז גם איך למצוא, והרמז הראשון שתדעת איך זה הסיפור של הילדות, לא אצל כולם, אבל אצל הרבה אנשים אני רואה את זה, שמשהו שאהבנו לעשות בילדות מרמז על הדבר הזה שהוא שלנו, ואחר כך באמת, באמת הרבה מפגשים מוקדשים לאיך מדברים עם הקולות, עם הפחדים, עם הספקות, שאני לא מספיק טוב, ומי יבוא לשמוע אותי. צריך לשחרר את כל זה, להמיס את כל זה. קודם כל לדבר איתם, לשמוע אותם, כי הם אלה שתוקעים אותנו, הם אלה שלא נותנים לנו לזוז מהמקום. וממש יום יום לדבר, מה אני אעשה עכשיו, ומי יבוא לשמוע אותי, ואני לא טובה מספיק, ואני כן טובה. אחר כך אני מדברת... אולי לשנות את הדברים שמנהלים אותנו בחיים? לגמרי. הפחד, החוסר ביטחון? האמונות המקבילות, הדבר הזה שאומרים, פעם אם יהיה לי כסף ויהיה לי זמן, והרבה דברים שאנחנו רוצים לעשות, הם לא מצריכים כל כך הרבה כסף, ולא מצריכים כל כך הרבה זמן, ופשוט זה מין אמונה כזאת, שעוצרת אותנו ולא נותנת לנו לעשות. אז אנחנו בעצם תוקעים את עצמנו עם כל המחשבות האלה. לגמרי. אני אומרת, מה שעומד בינך לבין הגשמת החלומות שלך זה רק את. רק את. ואיך באמת אתם מנהלים? אני נותנת כל מיני שיטות שעבדו בשבילי. כל מה שאני מלמדת זה דברים שעבדו בשבילי, בשביל שאני יכולה לעשות את הדרך הזאת עם המוזיקה, ולהכניס את המוזיקה לחיים שלי כחלק ממי שאני, וזה לקח הרבה זמן, זה לא ביום אחד קורה. זה תהליך ודרך. זה תהליך ודרך והתפתחות וצמיחה וגדילה. ורגעים קשים, ורגעים של ביקורת, ורגעים של קהל שעוזב באמצע הופעה. ומשברים שחולפים. ומשברים, ואנשים, ונגנים, ועניינים של כסף, עניינים של זמן. יש פה המון המון עניינים שאני ממש מרגישה שאני צומחת דרך הדרך הזאת שאני עושה, ומתעצמת, ונהיית חזקה, ובעיקר, בעיקר למה, בשביל מה צריך את כל זה? אולי עדיף לנסוע לאיזה... מה, להישאר במקום הנוח? לשבת מול הדגל הלבן ולהישאר במקום הנוח. בשביל מה צריך את... אני באמת מרגישה שזה נותן המון תשוקה לחיים. זה משנה חיים. זה משנה חיים. ומאפשר לנו להביא את עצמנו לעולם. עם הדבר הקטן שלנו, עם הפרח הקטן שאנחנו... עם משהו שאתה אוהב. שאני אוהב ושאני רוצה לתת אותו לעולם. אז בעצם לפנות דברים אחרים בעצמנו, בשביל שמה דברים אחרים ייכנסו, להעיד לפנות את זה? אני ממליצה. זה מה שאני ממליצה. לפנות מקום למי שאנחנו, לדבר שאנחנו. את יודעת, אני הרבה פעמים שואלת נשים מה החלומות שלכם, אז הם אומרות, הרבה מדברים על לנסוע לחול, שזה נחמד, אבל זה מדברת על משהו שאנחנו, או לעזור לילדים, שוכחות את עצמנו, את מי שאנחנו, ומה שבאנו בעצם לעשות פה, בלא הרבה זמן שיש לנו לעשות פה. הצעד הזה, התעוזה הזאת, להעיז לעשות את הצעד. נכון. והכל מתחיל מצעד אחד קטן. הכל מתחיל מצעד אחד קטן. עם שינוי בחשיבה. עם שינוי תודעה, שינוי מחשבה. אחר כך אני מדברת על איך מוצאים את המורים הנכונים שיעשו איתך, את המנטורים שיעשו איתך, את השותפים, את החברים, גם אם מי צריך להיזהר בחברים. אבל גם לא לפחד להיעזר באנשים. חייבים להיעזר. כי יש לנו את ההרגשה שאולי הוא לא יוכל לעזור לנו. אי אפשר לעשות את הדרך הזאת לבד. אי אפשר לעשות. זה ממש חייבים למצוא את המנטורים ואת המורים שיעשו איתך. אני, יש לי המון, גם מורים לפיתוח קול, ועכשיו מורים לגיטרה, ושותפים שמנגנים איתי, אי אפשר לעשות את הדרך הזאת לבד, זה מאוד מאוד קשה. אבל אם אני רוצה לראות באמת די מישהי שעשתה את התהליך ואת הדרך, הרי זה את. מתחום כל כך אפור. I walk the talk. בדיוק. מתחום כל כך אפור של בכלל עורכת דין. נכון. ללכת ולשנות תחום, ולהיות זמרת יצרת, ולהנות ממה שאת עושה. נכון. לא אומרת שבעורכת דין לא היית נהנית, אבל זה משהו אחר לגמרי. לגמרי. אבל התחבר פתאום, ועברת איזשהו דרך עם עצמך. נכון, אני עדיין עוברת, זה לא נגמר. בדיוק, אבל כשמישהי עוברת את זה על עצמה, היא יכולה באמת לתת את הכלים הנכונים. ובגלל שעשיתי את זה עם המון המון עזרה והמון המון כלים שקיבלתי מאנשים אחרים, בעצם ריכזתי את כל הכלים שעזרו לי, שהפילו לי הסימונים, את הרגעים כאלה שאומרת, וואלה, זה עוזר לי. אני רואה שאני מתגברת אלה עוד איזשהו פחד ועוד איזשהו קושי, ובעצם זה מה שאני עושה, נותנת את כל, ריכזתי את כל הכלים האלה, ונותנת היום אותם למי מי שרוצה לעשות דרך, מי שרוצה למצוא תשוקה. כולנו רוצות, כולם רוצות. לא רק רוצות, גם רוצים. נכון, אבל אני מדברת באמת על נשים, כי אני מרגישה שנשים,
יש להם יותר חששות. גברים שרוצים, הם די עושים. ולנו יש תפקידים בבית, מצפים איתנו לכל מיני התנהגויות חברתיות. גם אני קיבלתי כל מיני ביקורות לא נעימות בהקשרים האלה. וזה צריך הרבה כוח. ובשביל שיהיה לך כוח לעשות את זה, צריך תמיכה? ככה צריך תמיכה. וצריך את התמיכה והתמיכה באותם אנשים שאת נעזרת בהם. שאני נעזרת בהם, והיום אני רוצה לעזור לאחרים, במה שנתנו לי, לתת את זה גם לאחרים. והייתה לך תמיכה משפחתית? הייתה לי תמיכה משפחתית, הם באמת התגייסו. זה לא פשוט, לא פשוט, גם לבנות שלי שרוצות שאני אסיע אותם איזה חוג, ואמרתם, יום חמישי יש חזרה, אין. לא מסיע. זה, עכשיו, כשאת עובדת, וזה פרנסה, אז מקבלים את זה. אבל כשזה, זה גחמה כזאת, אם עכשיו חזרה, זה יותר מסובך. אבל הם, הם מאוד מפרגנים, והם מאוד שם, במידה. זאת אומרת, עדיין זה, זה דרך שלי, ואני עושה אותה. אבל תחשבי, בעלי התחתן עם עורכת דין, חמודה, פתאום מחיפה. פתאום את לא זמרת יוצרת. פתאום קיבל איזה רוקיסטית, מסתובבת עם גיטרות ו, ומגברים בלילות, נוסעת לקריות להופיע, נוסעת לפה להופיע. זה משהו אחר, אבל... אבל יותר מאושרת. באיזשהו יותר אופן, שלמה. כן. יותר שלמה. כן, יותר אני מחוברת. אני אומרת, אם היא מושלמת, היא שלמה? יותר שלמה? מחוברת, פחות מרצה, פחות, יותר אותנטית, יותר מחוברת לעצמי ולמה שעושה לי טוב, ולמה שמשמח אותי, ולמה שאני רוצה לעשות. אני אומרת עוד פעם, זה לא הרבה זמן יש לנו פה, ואנחנו צריכים לעשות את מה שעושה לנו טוב. והכל מתחיל בצעד. הכל מתחיל בצעד, אבל זה אחר כך, איך אני מדברת על זה גם הרבה פעמים, איך מייצרים את הנחישות ואת ההתמדה, זה לא פשוט. כי הרבה אנשים פורשים, כי זה לא, זה צמיחה, זה כואב לפעמים. אני רוצים להזמין אותך בעצם להופעות, לשירים האלה, ליצירה שלך, טלפון שלך. הטלפון שלי, ככה להגיד, זה טלפון ממש של פרוטקציונרים, יש לי 052-522-0022. איריס, את יודעת, במקום שנסיים בדיבור, כי הגענו והעברנו את המסר שלנו למאזינים ולצופים העיקריים שלנו, רוצה עוד שיר? כן, באמת. ממש אז אני אשאיר לך את השיר שהוא השיר שפותח את האלבום הראשון שלי, אני עכשיו מגליטה את האלבום השלישי, אבל זה השיר, שהוא באמת השיר שלי, הוא נקרא עונג חרישי. אבל במקום שאני אגיד, אני אגיד כבר את הדברי סיום, אני רוצה להגיד לך תודה על מה שאת ועל הדרך שלי, מה את אני רוצה להגיד לך תודה, תראה שהזמנת אותי, ועל כל הדברים המופלאים שאת עושה. אמן, אמן, שרק יהיה לנו כוח. וזה שיר שמדבר על איך להפסיק להקשיב לאחרים, ולמה שהם אומרים עליך, ולמה שזה. ולהגיע לשקט הזה, שאתה לא מתרגש ממחמאות, ולא מתרגש מביקורת, אל תתרגשו. לכם צופים יקרים, אנחנו נסיים בשיר הזה, כי אני חושבת ככה ברקע, תקשיבו למילים, תקשיבו לשיר, תפנימו את המילים, תסיקו את המסקנות, לכו עם התובנות, אבל בעיקר חשוב לעשות צעד למען הגשמת החלום. תודה רבה לכם צופים יקרים. תודה אילה. אני יוצאת למצוא לי עונג חרישי, פוסעת במחוזות זרים לא מוכרים, זה יהיה מסע ארוך מאוד אישי, בוא אבטר על מה שאחרים אומרים, לאט נפרדת לשלום מהביקורת, ממחמאות לא כיסוי מזויפות, ממוסכמות של מקובל ושל מסורת, מהמיטות כוזבות על איך נכון לחיות, לידה פריחה גאות סופה מפל של מים, הם לא צריכים תשואות כדי לקרות, פותחת חלונות אל תכלת השמיים, לומדת מעצמי.